היי. מה, נראית כאילו את בורחת ממישהו. לא, מה פתאום? מה פתאום? אז מה הביא אותך? כלום. סתם, פשוט חשבתי לי להתחיל להיכנס לכושר. אתה אמרת לי כמה זה כיף לרוץ. כן, אבל עם הג'ינס והנעליים האלה? כן, זה לא היה רעיון כל כך טוב, נכון? לא, זה דווקא אחלה רעיון. כאילו, לא עכשיו ולא עם הג'ינס הזה, אבל אפשר להתחיל לרוץ ביחד. מה, זה יכול להיות מעולה, תחביב משותף. איך מצאת אותי? במקרה, הייתי בדרך חזרה לטוסטר וראיתי אותך רצה. רוצה לבוא לשתות משהו? אני גם צריך לספר לך משהו. משהו טוב? החלטתי ללכת על הטוויסטר, המועדון. רציתי שתהיה הראשונה לדעת, אז... אוקיי. חשבתי על זה, זה הדבר הכי נכון עכשיו. כאילו, את יודעת... עידו, אני מה זה גמורה מעריצה, אני לא בכושר. אכפת לך שנדבר על זה אחר כך? ברור. אז היא לא בלונדינית, אה? כנראה שלא. עוד שנייה כבר לא יהיה מקום על הלוח מרוב דברים שלא מתחברים. בסדר, נוכל לחשוב על זה בריצה. איזו ריצה? אתמול אמרנו שנתחיל לרוץ ביחד. אה, כן. לא, פשוט הראש שלי... בחקירה. בסדר, אני יודע. מצטערת, לא שכחתי. גם אני האמת כל היום סביב הטוסטר. טוויסטר, אתה מתכוון. בקרוב? כן. אני מבין שאת לא מתה על הרעיון, אבל אני בטוח שזה יעשה לנו רק טוב. לנו זה רוני ואתה? לנו זה העסק. אוקיי. למה את כל כך נגד זה בעצם? זה משנה. ברור, מה, את חברה שלי, אני רוצה לשמוע. אוקיי. אז רוני היא חמודה והכול, והיא גם אחלה מלצרית, אבל מה פתאום שהיא תחליט על העתיד של הטוסטר? היא הגיעה לפה לפני שתי שניות. אמא. זאת החלטה שלי. חוץ מזה גם אריק אישר, הוא שלח לי הודעה. אבל הטוסטר זה מוסד באשמורת. מה, איפה עכשיו יהיה לכולם מקום לשבת וסתם להיפגש, לדבר? מצטער, אני צריך לדאוג לעסק. ומתי אתה מדבר על כסף כאילו זה הדבר היחיד שחשוב? זה לא פייר, את יודעת? מה לא פייר? ככה אתה נשמע. אמא, אני מזכיר לך שבזמן שאת כבר מזמן תהיי בתל אביב, אנחנו עוד נהיה כאן. אני צריך לדאוג לעתיד שלי ושל המשפחה שלי. מה זה קשור לחזרה שלנו? זה לא תהיה דאגה שלך יותר. תחצני? מה, אתה חושב שלא אכפת לי? שיפסיק להיות לי אכפת רק כי אני עוברת דירה? אם אכפת לך, אז יש לך דרך מאוד מוזרה להראות את זה. אני בסך הכל חושבת אחרת, אני לא מבינה למה זה מעצבן אותך כל כך. זה לא מעצבן אותי. אני פשוט מנסה להראות לך שאת טועה. את לא רואה את התמונה הגדולה. אולי תעשי לוח כזה על החיים שלנו, זה יעזור לך להבין יותר.